לא. לא. אנחנו פה עוד פרק של חטיפים מוזרים. הגזמתם. הם עשו חטיף בתא משקה אנרגיה שנקרא בלו בול. קודם כל, מה זה השם הזה? בלו בול, ברצינות. דבר שני, הם איכשהו הצליחו ועשו צ'יפס מלוח, אבל הוא בטעם של משקה אנרגיה כל כך מתוק. למה? אני אפילו לא שמעתי על המשקה אנרגיה הזה, והתחילו לשים אותו בצ'יפס. הם מטורפים. צ'אז, איך שלא קוראים לכם? הגזמתם. זה צריך להיות פשע מלחמה שנשפטים עליו בהאג.